אני יותם. קוראים לי לירי. יאיר. תומר. גלי. קוראים לי ניב. עומר. אני שחר. אני מאוד אוהב את כדור הארץ. הוא כמו הבית שלי. זה בעצם העולם שלנו, ואני רוצה להגיד עליו. שאני רואה אנשים שלא אכפת להם מהסביבה, זה מאוד, אבל מאוד מעצבן אותי. בכללי, בכדור הארץ זיהום גורם להרבה התחממות גלובלית. אנחנו בסופו של דבר נושמים את זה, ומגיעים כל מיני מחלות, וזה לא טוב לנו. אני חושבת שאם לא נשמור על הסביבה, אז אנחנו בעצם בסופו של דבר לא נוכל לחיות בה יותר. זה פשוט חשוב לשמור על הכדור שלנו, כי אם אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה. אנחנו הדור שצריך לתקן את מה שהדור הקודם הרס. כדור הארץ שלנו נמצא בתקופה מאתגרת. תיעוש ושימוש יתר במשאבים, התפתחות טכנולוגית ותהליכי בנייה, מביאים לפגיעה באיזון האקולוגי. התוצאה היא זיהום סביבתי, שינויים קיצוניים באקלים, ונזק מתמשך למרקם העדין של היקום. כחלק ממאמץ עולמי ללמוד איך שומרים על כדור הארץ, חברו מספר מדינות ומוסדות אקדמיים מובילים בעולם, ובחרו בערבה, ברוכת השמש שלנו, למחקר חדש ופורץ דרך, שמטרתו לפתח קהילות המבוססות על אנרגיה מתחדשת. כולכם בעוד 10 שנים, תחיו בעולם אחר. מה אתם חושבים שיהיה בעולם הזה? יהיה עולם מלוכלך מאוד. ייגמר הנפט. יהיו שינויים קיצוניים במזג האוויר. וואו. מבני בתי הספר שלכם, יעלים באילת ונוף אדום בערבה, נבחרו להשתתף במחקר, שמטרתו לסייע לחוקרים ללמוד איך ניתן לצמצם את צריכת אנרגיה מרשת החשמל הארצית, ולהפחית פליטת פחמן דו-חמצני מזהם. אנחנו משתתפים במחקר שנקרא ברלין. ובין היתר, המטרות של המחקר לחסוך באנרגיה, זאת אומרת לחסוך בחשמל. זה מאוד מרגיש להיות חלק מהניסוי הזה, חיכיתי לו מלא זמן. עכשיו בבית הספר שלנו, אנחנו הולכים להתנתק לגמרי מחברת החשמל, וכל הבית ספר יפעל על פאנלים סולריים. אני מתרגשת להיות חלק מהניסוי הזה. לא לכל אחד יש את ההזדמנות הזאת להיות חלק מניסוי שבאמת יכול לשנות את העולם. צוות החוקרים של פרויקט ברלין התקין על גג בתי הספר שלכם פאנלים לקליטת אנרגיית שמש המאפשרים הגירתה והפיכתה לחשמל. ובכיתות הלימוד הותקנו מכשירי מדידה המספקים נתונים בזמן אמת. אנחנו רשתנו את הבית ספר, את כל הכיתות של בית הספר, במכשירים שונים שיוכלו לעזור לנו למדוד איכות אוויר וחשמל שאתם צורכים. אנחנו שמנו בכיתות שלכם מכשירים שונים, אחד מהמכשירים הוא פה. המכשירים ימדדו את קרינת השמש, הטמפרטורה, איכות האוויר ונתונים על צריכת החשמל והגירתו. כל אחד ואחת מכן יוכל לעקוב אחר הנתונים באפליקציות ובמחשבים הנמצאים בכיתות הלימוד. בעזרת הכרת הנתונים ובסיוע הנחיות צוות המחקר וההוראה, אתם תלמדו לפעול ולהתנהג בצורה הנכונה כדי לצמצם בזבוז חשמל ולהשתמש באופן יעיל במשאבי האנרגיה הטבעיים. אנחנו רואים פה את התצוגה של אחד הכיתות, זה אומר שבאותה כיתה אנחנו משתמשים בחשמל נכון. מה שמיוחד בפרויקט הזה זה שזה בעצם שני בתי הספר הראשונים בישראל שהם יהיו עצמאים אנרגטית. אני בטוחה שהבית ספר שלנו יכול להשתמש רק באנרגיה ירוקה. אם באמת תיקחו את הפרויקט הזה, באמת ישפרו את זה, זה יכול באמת לעזור לכדור הארץ. הדברים הנלמדים כאן ובאזורים נוספים במדינות שכנות באגן הים התיכון יסייעו בעתיד להקמת מבנים רבים עצמאיים אנרגטית באזורים ברוכי שמש ויהוו תקווה לתחילתו של שינוי אקולוגי נדרש. אתם דור העתיד, אתם השגרירים שלנו, אתם תלמדו את ההורים שלכם ואת החברים שלכם, כי מה שטוב לעולם גם טוב לכם. תודה לכם חבר'ה, ובהצלחה לנו לכולנו. אם נצליח להשתמש באופן יעיל במשאבי האנרגיה הטבעיים ונלמד לצמצם שימוש במשאבים מזהמים, נלמדכם איך להשתלב בצורה בריאה ומיטיבה במרקם החיים הסביבתי. 7, 6, 5. השליחות שלי זה ללמד כמה שיותר אנשים לשמור על הסביבה. אני רוצה להשאיר עולם טוב מאוד לילדים שלי, שיהיה להם טבע טוב ובלי כל הפחד הזה של ההתחממות הגלובלית והכל, שלא נמות. מפחד מההתחממות הגלובלית?
יחסית בגלל מסד הגרחונים למשל. אתם סוכני השינוי, שגרירי העתיד שלנו. יחד איתכם נהפוך את העולם של כולנו למקום של תקווה והשראה. מקום שיהיה בית בטוח עבורכם ועבור עתיד ילדיכם. אני חולם על עולם שיהיה נקי יותר עם אנרגיה ירוקה, שאנשים יהיו יותר מודעים למה שהם עושים, וכך העולם יהיה נקי יותר ובטוח יותר. החלום שלי זה שאנשים באמת יהיה להם אכפת, כי זה הבית שלהם, העולם זה הבית של כל איש ואיש פה. אני חולמת על עולם נקי, בלי זיהום, שכל בני האדם מודעים לסביבה. החלום שלי הוא שכל הילדים בעולם, בבית ספר, יתאחדו ויעשו שינוי גדול. אני מדמיין עולם בריא יותר, ירוק יותר. אני רוצה להשאיר לדור הבא עולם נקי מזבל. אתם, תלמידי בתי הספר שמשתתפים בפרויקט, ברי מזל, יש לכם את הזכות ללמוד בבתי ספר עצמאים אנרגטית, הראשונים בארץ ואולי אפילו בעולם. המשימה שלכם היא להפיץ את הבשורה. אנחנו רוצים כמה שיותר מבנים עצמאים אנרגטית. אנחנו רוצים להפחית את הפלטות ואנחנו רוצים למנוע את שינוי האקלים. התפקיד שלנו זה להשאיר עולם טוב יותר לילדים שלנו ולסובבים אותנו יותר ממה שהשאירו לנו.